מה קורה חברים, אני קיוב וברוכים יהיו של הערוץ שלי, ובסרטון שלנו אני אראה לכם גליץ' חדש של איך לשכפל מכוניות אחרי עדכון 1.36. אז הרבה ביקשו שאני אעשה את הגליץ' הזה, והגליץ' הזה בעצם יצא לפני יומיים בערך, ואני פשוט מצטער שלא היה לי זמן להראות את זה, אבל מה שאני יודע שכרגע הוא עדיין עובד, אתם יכולים ללכת ולעשות אותו כמה שיותר מהר כמובן, וזה פשוט הבעיה עם גליץ'ים של שכפול מכוניות, שכל גליץ'ים אחרים בעצם, אז רוקסטאר בעצם מתקנת אותם רק כשיש עדכון, רק בעדכון הבא, וכשמדובר בגליץ'ים של כסף, אז אחרי כמה שעות, ממש בכל הרגע אחרי שהגליץ', אחרי שמצאו אותו, רוקסטאר יכולים בעצם לתקן את זה, וזה משהו שכבר קרה לי כמה פעמים, אז אני יודע את זה. וזה פשוט הבעיה, כשלוקח זמן גם לסיים את הסרטון וכל הדברים האלה. אז אני מקווה שזה יצא קצת מאוחר מדי, אבל עדיין הוא כרגע עובד, ואתם יכולים ללכת לעשות אותו. אוקיי, אז כדי לעשות את הגליץ' הזה יש כמה דרישות שצריך בשבילו. דבר ראשון, זה שיהיה איתכם חבר נוסף שיעזור לכם בגליץ', הוא ממש לא צריך לעשות הרבה, אתם תראו בהמשך ממש קצת. דבר שני, זה שיהיה לכם בערך כמו מיליון דולר על ההתחלה, כי אין מה לעשות, רק בגליץ'ים של היום שהשכפול מכוניות, אתם באמת צריכים להתחיל כבר שיהיה לכם קצת כסף עליכם. ולמה? דבר ראשון, בגלל שאתם צריכים לקנות את הקלאבהאוס, אם אין לכם אתם צריכים לקנות, ואתם צריכים לקנות את הווספוצ'י ביץ' קלאבהאוס, רק אותו, הוא נמצא ליד החוף, ממש ליד המזח, אתם יכולים לראות אותו, ובעצם אתם חייבים רק אותו, זה לא יעבוד לכם עם שום קלאבהאוס אחר, לא ידוע למה, אבל זה מה שצריך לעשות, אז אתם צריכים לקנות אותו ביחד עם החדר של השיפור מכוניות, אם לא תקנו את זה, אז בעצם הגליץ' לא יעבוד, ואתם צריכים עוד כסף בצד בשביל שתוכלו לקנות מכונית, לשפר אותה קצת, ושאותה בעצם לשכפל ולמכור אותה בכל פעם. אז אלה הדרישות ובואו ניגש ישר לסרטון. אז לפני שהסרטון מתחיל אני רק רוצה להגיד למי שמחפש מאיפה לקנות את הבטלפילד 1 שיצא עכשיו, יש כרגע ב-G2A עולה 46 דולר, כולל 5% הנחה שיש בקישור שנמצא למטה, אתם יכולים ללכת ולקנות אותו, זה ממש זול, באמת באוריג'ין זה עולה כרגע 60 דולר, אז מי שרוצה מוזמן ללכת ולקנות משם, והקישור כמו שאמרתי יהיה בדיסקריפשן למטה. אוקיי, אז עכשיו אחרי כל החפירות האלה הגענו בבית הסרטון, והדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה כמובן כמו שאמרתי לקנות את הקלאבהאוס בספוצ'י ביץ' ובעצם למלות אותו ב-10 פאגיוז שאלה הטוסטוסים. אחרי שעשיתם את זה צריך לצאת עם זה שנמצא במקום העשירי, זה שאני יצאתי איתו עכשיו, ובעצם לעשות אותו ריפלייס על המכונית שאתם רוצים לשכפל, והיא נמצאת בלא משנה איזה גראז' יש לכם. מה שאתם צריכים לדאוג זה שבגראז' ההוא יש לכם את המכונית שאתם רוצים לשכפל אותם, ועוד 9 מכוניות ככה שהגראז' יהיה מלא. לא חייב גראז' של 10, זה יכול להיות גם גראז' של 6, גראז' של 2, או לא משנה מה. אחרי שתעשו את זה אתם יכולים לחזור לקלאבהאוס, ואתם יכולים לראות שהמכונית עכשיו בעצם החליפה עם מקום עם הפאגיו, והיא עכשיו נמצאת בקלאבהאוס. וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים, עכשיו אפשר להתחיל בתהליך של השכפול. אוקיי, אז לשכפל את המכונות זה בעצם החלק הכי קל פה בגליץ' הזה, ומה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לעיגול הכחול בקלאבהאוס שלכם, פשוט אתם משנים את המיקום של המכוניות, ואחר כך פשוט לראות שהחבר מסתכל על המכוניות, רוצה רק להסתכל, ואתם בעצם צריכים להזיז את זה, בעצם להחליף את המכונית שאתם רוצים לשכפל. במקרה שלי זה הסולטן, אני בחרתי אותה בגלל שמכונית שכשמוכרים אותה אתם יכולים לקרוא אותה בערך משהו כמו 800 אלף במחיקה אחת, ומה שאתם צריכים לעשות אז זה פשוט להחליף אותה בפאגיו, וכמו שאתם יכולים לראות אחרי כמה פעמים שתעשו את זה זה יעבוד בעצם, פשוט תמשיכו לנסות עד שזה יעבוד, וזהו, כמו שאתם יכולים לראות שכפלתי פה במכונית ממש ב-10-20 שניות, וזה ממש ממש קל. דבר חשוב שצריך לדעת זה, כמו שאתם יכולים לראות אחרי שתעשו את זה, המכונית הראשונה במקום העשירי עדיין תהיה רשומה כפאגיו. מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאיפה שאתם יכולים לשפר אותה בתוך הקלאבהאוס שלכם, ופשוט לשנות לה משהו, זה לא משנה בכלל מה אתם משנים, זה יכול להיות צבע, זה יכול להיות לוחית רישוי, זה לא משנה מה אתם משנים, ואחרי שתחזירו אותה למקום אתם יכולים לראות שעכשיו קוראים לסולטן או בשם של המכונית שאותם אתם משכפלים, וככה אתם יודעים שבעצם הגיד שעבד. וזהו, ככה אתם יכולים פשוט להמשיך ולעשות את התרגיל של זה שוב ושוב עד שהגרש שלכם מלא. ברגע שהקלאבהאוס שלכם מלא אתם יכולים פשוט או למכור את המכוניות או ללכת ולשים אותם בגרש אחר, ופשוט שוב פעם למנות את כל הקלאבהאוס בפאגיות ולעשות את התהליך מחדש, וזה הכל כל כך קל, כל כך פשוט והמון כסף. אז זה הסרטון היום חברים, אני מקווה שאהבתם אותו, אני יודע שהרבה חיכו לו אז מצאתי את הזמן שלי לצלם לכם, וזהו. אז אני מקווה שאהבתם, אם כן חבר'ה אל תשכחו לתת בלייק, אם אתם חדשים בערוץ אל תשכחו גם לתת סאב כדי להיות מותקנים בכל סרטון חדש שיוצא, אל תשכחו גם לעקוב אחרי בטוויטר שלי ולהצטרף לקבוצת הסטים ולקרו שהקישורים נמצאים בדיסקריפשן,
מזכיר לכם על הבטלפילד 1 שהקישור נמצא בדיסקריפשן ואתם יכולים ללכת לקנות אותו עכשיו ב-45-46 דולר ב-G2A. אז זה להיום חברים, מקווה שאהבתם, אני הייתי קיווי ויאללה ביי.